גיא, אני לא מתווכחת איתך, ואם אתה לא מאמין שרציתי לתקן את האוטו, אין לי שום בעיה שתשלם ישר לבעל מקצוע שלי את ה3,000 שקל. אני לא הולכת לגנוב אותך, ואני לא גנבתי אף אחד, אני בן אדם שאתה כנראה לא יודע אל מי נפלת. אחד האנשים הכי ישרים ביפר, ואל תתחיל איתי, כי אתה תראה אותי בבית משפט. אל תתחיל איתי, אני לא מתכוונת לגנוב אותך, אני לא מתכוונת לרמות, ואתה פגעת בי, וזה חוצפה, אני יצאתי מהאוטו, כולי רועדת, אני 3 שבועות אחרי זה, הייתי עם כאבי גב וצוואר, ובאותו יום לא תפקדתי מרוב לחץ, אני נבעלתי בטירוף, אתה ראית, הידיים שלי רעדו, לא ידעתי אפילו מה לקחת, אפילו הטלפון שהקלדתי במערכת שלי, בוואטסאפ לבעלי עם הצילום רישיון רכב שלך, יצא בידיים רועדות. אז אני לא התכוונתי לריב איתך, אין לי צורך לריב איתך, אני רוצה לתקן את זה כדי שהמקום הזה לא יחליד, וזהו, ובסך הכל מה אני מבקשת ממך? מספר רכב? אני לא רוצה להתנהל מולך, אני לא חייבת להתנהל מולך, אני רוצה שחברת הביטוח שלי תסגור את הפינה הזאת, אין לי חשק לדבר עם אנשים כמוך.